מטפלים רבים ואני, שלמדו שיטות רבות, מעידים שהטיפול בתרפיית ממדים מקצר משמעותית את התהליך הטיפול ומביא לתוצאות של שינוי מהיר ומשמעותי מאוד. אז מה זה בעצם תרפיית ממדים? בתרפיית ממדים אנחנו יודעים לאתר דרך עבודה עם התת מודע של המטופל, את סוג החסימות, התחושה, הרגש או התבנית התת הכרתית, ולהגיע לאירוע הספציפי שבו נוצרה החסימה, ולפרוק את המטען השלילי ולהטעין מטען חיובי. איך זה עובד? אנחנו משתמשים בשילוב של אלמנטים שהתת מודע יודע לקבל. יש לנו תקשורת ישירה איתו, ואנחנו מאפשרים לחסימה להשתחרר ולאנרגיה בגוף לחזור לאיזון. מה שיפה בתרפיית ממדים, שהיא יודעת לעבוד עם התודעה דרך האנרגיה המתבטאת בגוף הפיזי. כמה זמן לוקח כל התהליך? השיטה פועלת בזמן קצר יחסית. לדוגמה, השיטה העלימה טיקים לילד אחרי שני טיפולים. העלימה קרון ב10 טיפולים. פסוריאזיס ב8 חודשים. אנחנו יודעים לטפל גם בבעיות פיזיות, מחלות וגם במצבים רגשיים. אי מציאת זוגיות, תקיעות, שליטה בכעסים, חוסר מימוש, הגשמה, מערכות יחסים ועוד. אז אם גם אתם רוצים לעזור או לטפל באנשים, אתם מוזמנים להירשם לקורס הבא שלנו.